ותן לנו את זה. מתן, תקול. ערוץ אורות היקרים, שמענו שאתם חוגגים... לא יצא טוב, לא יצא טוב. עוד פעם, על הפנים, תנסו. את כל האפרים תוריד. כמו שעשית, רק יורד יותר טוב, תנסה להיות. זה לא רק. שלוש. זה פותח את השאר של החניה, תסגור. ו... אקשן. ערוץ אורות היקרים! שמענו שאתם חוגגים 5 שנים, עכשיו, ממש בימים אלה. ואנחנו רוצים לברך אתכם ולאחל לכם. תמשיכו לעשות דברים טובים. וגם עוד דברים. לדוגמה. דברים טובים. אנחנו גם טובים יותר. אנחנו מאוד נהנים, מאוד נהנים. ערוץ אורות, אתם נהדרים. אתם אחלה. ותמשיכו ככה, 5 שנים ילד, כשהוא בן 5, זהו, נכנס לתקופה שהוא תכף יהיה בן 6. וגם אנחנו נכון. אה, שאלה? אני עכשיו, אני לא יכול לך, אני לא עושה, לא יכול. בסדר. אתה רוצה להגיד משהו? כן, שיהיה לכם המון המון בהצלחה ב5 שנים הבאות, ו... גם ב5 שנים שאחרי הבאות. שתהיו פה לחצה. שלא אז תתרסקו. מה זה 5 שנים אם לא חצי מעשור? בדיוק, תנצחו את, שתנצחו את כל הרשעים. מה, זל טוב. מעט מן האורות דוחה הרבה מן החושכים. חשכים, חשקים. מזל טוב לערוץ אורות. מזל אותם. יש לנו את זה.